בפיוטים, יש של אשכנזים, יש של ספרדים, ובתוכו יש שוב חלוקות משנה ושל תימנים. והפיוט הזה הוא חריג בכך שהוא קיבל ממזרח ועד מערב כניסה לכל העדות ולכל החוקים. ואנחנו נשתדל קצת להתבונן בתוכן וקצת במחבר כפי שהזמן יאפשר. אמרו חז"ל, הכל צריכים מזל, אפילו ספר תורה שבהיכל. יש לפעמים ספר תורה שנמצא באיזה בכנסת שלא מפסיקים לקרוא בו. תנועה שוטפת, רק מניין אחד גומר, השני מתחיל וכדומה, וקוראים באותו ספר אפילו עשרות פעמים באותו שבוע. ויש לפעמים ספר תורה שנמצא בארון, שרבים ספרי התורה ולא רבים המתפללים, וקוראים בו אולי פעם בכמה שנים, אולי גם זה לא. כך גם למעשה עולה בגורלם של פיוטים. ואנחנו נראה תגיד בהמשך, שאותו רבי שלמה אלקבץ חיבר עוד הרבה פיוטים שלא ידועים, שלא מפורסמים. כלומר, דווקא אצל אותו מחבר ודווקא אותו פיוט, זכה באותו מזל להיות כל כך נפוץ, ולא פעם בשנה כמו ראש השנה, יום הכיפורים, או להבדיל תשעה באב, אלא כל שבת, מדי שבת, ברוב עם הדרת מלך. אז קודם כל, הרקע. צריך לדעת שכל הקבלת שבת זה דבר חדש. אנשים שואלים, מה, אין חידושים? יש. כל הקבלת שבת שבסידור, זה התחיל מזמן בערך 450 שנה בצפת. עד אז פשוט התחילו או מברכו או מזמור שיר ליום השבת. בזמן שהתחילה להתגבש הקבוצה של בעלי הקבלה בצפת, דהיינו לפני כ-450 שנה, נוצרו שם למעשה שני דפוסים, אבל הכל התחיל שם. דפוס אחד, כמו שארי זליניג, תקף דרך מה זה, ודפוס אחד כמו שהנהיג רבי משה קורדבירו, הרמק, שהיה קצת לפניו, עוד בצפת. במה מתבטא ההבדל? לפי מנהגו של הרמק, התחילו לחד לחון הרננה. ואת זה למעשה אימצו אשכנזים ותימנים. לפי דרכו של הארי ז"ל, התחילו יותר מאוחר. התחילו מהמזמור עבור להשם בנהלים. ואלה שני דפוסים גם היום שנמצאים, ובקרב עדות המזרח יש גם כאלה וגם כאלה. עכשיו, כמה מזמורי תהילים אומרים? המזמורים שאומרים הם שישה. ואחר כך אומרים את הלך דודי. ששת מזמורי התהילים כתוב זה כנגד ששת ימי החול. ואחר כך אומרים מזמור שיר ליום השבת, שזה היום השביעי, המזמור השביעי. הלך דודי נכנס באמצע. זה כאילו חלק מהמזמור השביעי. ואחר כך אומרים מזמור שיר ליום השבת. אחר כך, בתקופה מאוחרת יותר, הוסיפו כבר את האנה בכוח לפני לך דודי, שיש בו גם כן שבעה פסוקים, שהם כנגד שבעת הימים. כלומר, יש לנו בקבלת שבת תוספת מאותה תקופה, של שבעה מזמורי תהילים, ולך דודי נכנס כמבוא לחלק השביעי. הכל בנוי על הסיסטם הזה של השבע. לפני
לפני שנחזור לעניין של אחד הודי, נעבור לאדם, למי שחיבר את זה. רבי שלמה אלקבץ, שהוא הגיע מאותו זרם של גירוש ספרד, הוא למד אצל רבי יוסף טייטצק, שהוא היה הראשון שפתח בצפת בית מדרש לתורת הקבלה. בין תלמידיו נמנה גם גיסו, אח של אשתו, רבי משה קורדבירו. רבי משה קורדבירו כותב בעצמו בהקדמה לספר שלו, שהוא מכיר תודה לגיסו, מורי ורבי המקובל האלוקי החכם רבי שלמה אלקבץ הלוי, ויביאנו אל היכלי תירותיו, ויורני ויאמר לי בני, יתמוך דבריי לבך, הט אוזנך ושמע דברי חכמים, ויציבני על דלתי החוכמה והתבונה, מתוק מדבש ונופת צופים, וישקוד על דלתי מדרשו, והיא בפי כדבש למתוק. כך כותב גדול חוכמת הקבלה רבי משה קורדבירו, שרבינו אריזל סיפר שבלוויה שלו, כשהוא היה, הוא ראה שני עמודי אש. רבי שלמה אלקבץ נולד לאביו רבי משה, שהיה מגולי ספרד. רבים מגולי ספרד עברו מספרד לסלוניקי, וכאן גם רבי יוסף קארו, שגם הוא נולד מספרד, ובגיל 3 היה, כשהייתה גלות ספרד ב-1492, והתחנה הייתה סלוניקי, שהייתה אז עיר ואם בישראל. סלוניקי הייתה מרכז גדול מאוד מאוד של תורה. הם איפה הגיעו לשם? כמובן עד לשם עברו הרבה הרבה ייסורים. רבי שלמה אלקבץ כותב על גולי ספרד, כך אני מצטט, כמה מהם בלב הים שיבול את שטפתם, וכמה הם נעו ונדו מים אל ים ומצפון ועד מזרח, וכמה מהם היו חללי חרב. זאת אותה גלות של 9 באב 1492. והוא ממשיך לתאר את זה, בני ציון היקרים השליחו אל מעונות הריות, אל הרי נמרים, הספינות הרעועות, כל אחת נחתה איפה שנחתה, וחלק נשברו ונהרסו במרחבי הים. לא מדובר בדיוק השנה שבה נולד, החוקרים אומרים שזה בין רי סמך לרי סמך ה. כלומר, בערך לפני 500 שנה. בערך לפני 500 שנה. עכשיו אנחנו סמך ז', זה משהו כמו לפני 500 שנה הוא נולד. בשנת רי פ"ט הוא התחתן בסלוניקי, וכבר התחיל לעסוק שם בחוכמת הקבלה, עוד בצעירותו. וכמובן שהוא מיד מתחיל להתכונן לעלות ארץ ישראל. בערה בו התשוקה לבוא לארץ ישראל. ארץ ישראל, ארץ הקודש, בה אפשר להגיע לדרגות גבוהות מאוד בתורה בכלל, ובקבלה בפרט, שאין אפשרות להגיע בשום מקום שהוא בעולם. והוא נפרד מהחברים שלו, ויוצא בדרכו, לארץ ישראל, כמובן באותה תקופה זה עבר דרך טורקיה. בדרכו לארץ ישראל הוא פגש את רבי יוסף קארו. ומאז הם היו ידידים במשך כל חייהם. רבי יוסף קארו נהג בו כבוד גדול ונועץ בו הרבה בכל עניינים של הקבלה. והוא מתאר שבליל שבועות הייתה להם התגלות שכינה שאיצה בהם לעלות לארץ ישראל. כל הנוסח מפורסם בספר שלה הקדוש שני לוחות הברית. כל אותה רוח הקודש שנגלתה עליהם בליל שבועות בתיקון, ואיצה בהם לעלות לארץ הקודש
ולכונן את הפרה. בדרך הוא מתעכב באנדרינוטופוי, ושם הוא חיבר ספר ברית הלוי. ורבינו החידה בספרו שם הגדולים כותב כך: עוד בא לידי ברית הלוי לרב זל כתב יד ובפירוש הגדל דרך האמת שחיבר לתלמידיו החכמים, וקרא הספר ברית הלוי. כן, זה פירוש על הגדה של פסח. מאוחר יותר הוא גם חיבר ספר שנקרא מנות הלוי, שזה פירוש על מגילת אסתר. כמובן הוא לא נשאר שם, הוא מתקדם הלאה ומגיע לצפת. הוא הראשון שהתחיל לרכז שם את העניין של חוכמת הקבלה. היה כבר ריכוז של יהודים, זאת לדעת. גולי ספרד ראו באותה גלות טראומה קשה שהיא חלק מחבלי משיח, סיבה להכין את הדרך לארץ ישראל, וכך אמנם היה. כלומר, באותה תקופה מגיעה עלייה לארץ ישראל, עלייה מאוד מאוד משמעותית. ומאותה עלייה יצאו שני דברים אדירים. השולחן ערוך שנכתב בצפת על רבי יוסף קארו, ותורת הקבלה שיצאה משם בתחילה של הרמק ומאוחר יותר של האריזה. כלומר, גם מבחינה כמותית, מספר היהודים בצפת לא היה גדול ביחס לכל עם ישראל, אלא מבחינה איכותית זה היה הלב, הלב וגם המוח. שתי יצירות, תורת האריזה על מחד והשולחן ערוך מאידך, הלא כל אחד יודע שזה עד היום יסוד חייו של עם ישראל באשר הוא שם. והנה, זה לא יצא מהריכוזים הגדולים שהיו באותה תקופה, כמו שאמרתי לכם, אם זה טורקיה או איטליה או גרמניה או פולניה, לא משנה. יצא כאן מארץ הקודש, מעיר צפת, שהתיישבו בעיתה חדשה יחסית והקהל מצומצם. ממשה קורדיביר הוא מתאר בכמה וכמה מספריו איך שהוא למד הרבה מגיסו רבי שלמה אלקבץ, ואיך שביחד היו יוצאים מחוץ לעיר ללמוד תורה וללכת להשתתחויות על קברי צדיקים קדמונים, עם אלה המוראים ועם אלה תנאים. בספרו שורש ישי כותב רבי שלמה אלקבץ כך: בלכתי להשתתח על קברי צדיקים עליתי בהר הכרמל, וכאשר ירדתי מקום המזבח ללכת אל ציפורים, מקום קבר איש האלוקים רבנו הקדוש, פגעתי בעיר אחת ושמה בית לחם, זוהי בגליל. יש בית לחם הרי ביהודה ויש גם בית לחם הגלילית. ומנהגו של רבי שלמה אלקבץ, כל ערב שבת יצא להשתתח על קברו של ירמיהו הנביא, והיה אומר שם כל ספר תהילים. ככה מספר רבי אליהו מני, שהיה בדין של חברון, מי שיודע, גם מקובל גדול. פעם אחת התגלה לו זקן לבוש לבנים, ומרוב פחד התעלף רבי שלמה אלקבץ. לאחר זמן גילו לו שהזקן היה נשמתו של ירמיהו הנביא, ושהייתה אז עת רצון מקריאת התהילים שלו על הציון. דיינו, אותם אנשים שהם באו לכאן, הם באו עם כוונות מאוד גבוהות, מאוד גדולות. מאוחר יותר, כ-250 שנה, הגיעו שוב קבוצות שעכשיו לא נדון, וכך קבוצה של חסידים מחד לטבריה, קבוצה של תלמידי הגר"א מאידך לצפת, שוב עם כוונות רוחניות גבוהות מאוד. לשקם את הרוחניות של ארץ ישראל. חבורת המקובלים של רבי שלמה אלקבץ הלכה והתגבשה. וגם רבי יוסף קארו היה חלק מאותה קבוצה. עוד לפני בואו של האריזה לצפת,
אריזל הגיע מאוחר יותר, והיה תקופה קצרה, קצרה מאוד, כי הוא השתלק בצעירותו. והם כבר התחילו להנהיג הנהגות חדשות, כלומר, על פי תורת הסוד. בספר תוצאות חיים, שכתב בעל ראשית חוכמה, כתוב כך, שהם יצרו איזה קבוצה עם תקנון פנימי, בינם לבין עצמם. גיבוש קבוצתי, וכך כתוב שם. בעניין מידת הענווה והכנעה, ולהיזהר כמו שכתב רבי שלמה בן אלקבץ בתקנון שלו, שיהיו הלומדים מוכיחים זה לזה, ומה שמוכיחים אותו אל ישיב, עד שלושה ימים, שיעבור שעת החימום כדי שלא ישקר. אחרי גימל ימים, אם יראה להשיב, ישיב. כלומר, ביניהם, בין אותה קבוצה, יהיה גילוי לב של תוכחה, של תיקון הדתי. אבל מאחר מדרכו של אדם שמהירים לו משהו, מיד לענות, להתנצל, להסביר, להצטדק, אולי גם להתכעס, אולי גם להקפיד. התקנון אמר איפה? אם יש לך מה להגיד, תגיד בו שלושה ימים. תרגע, תחשוב על זה. כמובן שאיש לא העיר לזולתו ולי לחשוב גם לפניכם, כשכל כוונתם הייתה עבודת השם מתוך ישרות הלב וגדלות הדעת. זה מה התקנון. בעוד הרבה תקנות שכתב רבי שלמה בן אלקבץ בתקנון, מסופר שם, למשל, אתן לכם רק הדוגמה אחת, שיזהר שלא יאכל מסעודות הרשות אלא מסעודות מצווה. והרבה בעלי תורה שבצפת הזכירו בתקנה זו. והם כנסו את עצמם, שאם חד ושלום הוא יאכל מסעודת רשות, כך כתוב שם בתקנון, ייתן חצי כסף לצדקה. כל שכן אם ישתכר חס ושלום. כלומר, הם עסקו בגיבוש קבוצתי להגיע ולעלות בדרגות של קדושה, של טהרה, של עבודת השם, שזה המפתח לכל תורה שהיא ושבעתיים לחוכמת הקבלה. הלא כבר ידוע מה שהעריך בהקדמה גם רבנו חיים ויטל, באזהרות והתראות, שלא יעיז איש לגשת אל חוכמת הקבלה אם לא תיהר וניקה את עצמו לפני כן מכל פגם, מכל תאווה, מכל מידה מגונה, מכל כעס, מכל קפדנות. אזהרות חמורות, שלצערנו היום כל מיני שרלטנים עושים את ההפך הגמור. אנחנו קוראים כאן על תקנות עוד מלפני אותה תקופה. רבי שלמה אלקבץ גם אסף הרבה ספרים נדירים, כך מסופר, כתבי יד משנים קדמוניות, שרבים היו שואלים ממנו את הספרים. כאן מגיעים ללכת אותי. באותה תקופה, אחת ההנהגות הייתה לצאת מחוץ לעיר, לצאת מחוץ לעיר לקבלת שבת, מחוץ ליישוב. מאיפה הדבר בא? מאיפה הדבר נולד? חל מעשה שורש הדברים הם בהנהגות שכבר מצאנו בתלמוד על תנאים ואמוראים. על תנאים ואמוראים שהיו יוצאים החוצה לפני שבת. ומקבלים את השבת, איך אומרים, בחיק הטבע. למה היו עושים את זה? זה כמו שמגיע מלך, יוצאים לקראתו. האם מגיע איזו אישיות חשובה, מקבלים את פניו בשדה התעופה. יוצאים לקראתו, זה שווה ערך, שר חוץ לשר חוץ, ראש ממשלה לראש ממשלה, מקבלים את פניו. ככה היה גם בימי קדם, יצאו לנמל. השבת שהיא מגיעה, היא דורשת הכנה.
וכך מסופר בתלמוד מסכת שבת קי"ט. רבי ינאי לביש מנה, אני אתרגם, לבש את בגדיו לפני שבת ואמר בואי קלה בואי קלה. כלומר שהיא באה מאיזשהו מקום. רבי חנינה מתעטף בבגדים נעים ולפני כנישת השבת היה אומר בואו ונצא לקראת שבת המלכה. ומסביר רש"י במסכת בבא קמא כי אדם המקבל פני מלך שבא איזה אורח אנשים יוצאים לקראתו, לא מחכים שהוא ידפוק בדלת ויכנס. מאיפה המקור של המילה קלה? לך דודי לקראת קלה. קודם כל, מה זה דודי? מי זה דודי? דודי זה בעלי. אני לדודי ודודי לי כל ספר שיר השירים ושזוכר. ובספר שיר השירים הנמשל הלא ידוע, כמו שכתוב ברש"י, כמו שבחז"ל, זה הקדוש ברוך הוא. האישה הזו, כנסת ישראל, היא הקלה, והקדוש ברוך הוא הדוד. וכך מסבירים שם מפרשים, דודי זה אהובי, ידידי. זוהי אפות הקלה. הקלה במקרה זה היא השבת. זה מה שאמר רבי ינאי. בואי קלה, בואי קלה. ולמה קוראים לשבת קלה? במדרש רבה מסופר. תני רבי שמעון בר יוחאי. אמרה שבת לפני הקדוש ברוך הוא, לכולם יש בן זוג, ולי יש בן זוג. כלומר, יום ראשון יש לו את שני, שלישי את רביעי, חמישי את שישי, ושבת זה לבד. אני לי בן זוג. אמר לה הקדוש ברוך הוא לשבת, כנסת ישראל היא בן זוגך, והשבת גופי היא כנוסו על ישראל. מה פירוש הדבר? יום ראשון יש לו את שני, שלישית, רביעי, מה, לימים צריך זוגות? התשובה היא זאת. הזוגיות היא עקרון ההפריה הדדית. מזוג, זכר ונקבה, יש הולדה, יש הפריה. ימי המעשה, התחלת עבודה בראשון, ממשיך בשני, התחלת בשלישי, גומר ורביעי, ככה זה הדינמיקה של היצירה. שבת זה יום עקר, דיברנו פעם בעריכות בנושא השבת. שבע זה מספר פרט, שבע זה מספר חורבן, גם באסטרולוגיה. שבת אמרה אני, אסור לעשות בי עבודה, אין בי פרודוקציה, ושבה אני קיימת בעולם. אמר לה הקדוש ברוך הוא, ישראל הם בן זוגך. כלומר, עם ישראל מגיע להפריה רוחנית עצומה. להתעלות רוחנית נפלאה דווקא בשבת. לכן אתם בני הזוג. אומרים בשבת, לא נתתו לכל עובדי האלילים, לכל הגויים, את יום השביעי, את יום שבת קודש. רק לעם ישראל. זאת קלה. לכן, אולי שמתם לב גם בחופה שמתחתנים יום-יום, שהקלה מגיעה, כך זה מנהג ישראל, החתן צועד כמה צעדים, הוא מגיע ראשון לחופה, הוא צועד כמה צעדים לקראת הקלה לקבל את פדיה. אם כן, אותם חכמים בזמן התלמוד, אומרים בואו ונצא, זה הסימבול. הנה השבת באה, בואו נתכונן. לכן לובשים בגדים מיוחדים. זה לא יום נופש, זה לא יום חופש, זה יום שמגיע הקלה, זה יום החתונה, אבל זה תלוי בהכנה הנפשית של האדם. פני שבת נקבלה. מי ומי? לך דודי לקראת קלה, דודי זה אלוקים. בוא ביחד נלך לקראת השבת. לך דודי, אנחנו, עם ישראל. אתה שידחת בינינו,
אתה אמרת על השבת שאנחנו בן זוג. בואו נלך ביחד לקבל את השבת. כי שבת היא יום קדושה, יום מנוחה וקדושה, והקדושה באה מהקדוש ברוך הוא. לך דודי לקראת קרה. אם כן, אותו מנהג שבר קובלים, שגם רבינו אריזה נהג בו, זה התחיל לפניו. היו יוצאים לשדה. ואז אומרים את אותם פרקים, ואז הנהיג רבי שלמה אלקבץ את אותו מזמר שהוא חיבר. ובמה מתחילים? שמור וזכור בדיבור אחד. פירוש הדבר. יש לוחות ראשונות, יש לוחות שניות. באחד כתוב זכור את יום השבת, בשני שמור. אז מה אמר אלוקים בהר סיני? זכור או שמור? תשובה, בדיבור אחד. אבל הלא, אי אפשר לומר בו זמנית שתי מילים. נכון, בשר ודם לא יכול, אבל כל יכול, גם את זה יכול. אבל הלא, אין האוזן יכולה לשמוע בו זמנית שני דברים. גם זה חלק מן הנס. כי אין בשבת זכור ללא שמור, ולא שמור ללא זכור. פירוש הדבר. שמור זה להישמר ממלאכות. יכול האדם לא לעשות שום מלאכה בכל השבת, ולמרות זאת לא יהיה בשמן של קדושה. הוא יכול לישון כל היום, הוא יכול לקרוא עיתונים כל היום, הוא לא עשה שום מלאכה, אבל מקדושה היה רחוק. כמובן יכול להיות גם להפך. לא זה ולא זה. לא זה ולא זה. זכור ושמור. זכור זאת מצוות עשה, שמור מצוות לא תעשה. שמור להימנע מכל מלאכה שהיא לא עבודה, מלאכה יצירתיות. עבודה זאת עבודת כפיים פיזית, מה שקוראים עבודה שחורה. כמה דבר על מלאכה, אתם זוכרים בבית הספר, היו לנו שיעורי מלאכה, לא שיעורי עבודה. יצירתיות. כל יצירתיות פיזית, מעשית אסורה, מכל סוג שהוא, ולו העדינה ביותר, ולו המתוחכמת ביותר. מפני שאנחנו מכניסים אז את כל התובנה שלנו והיצירתיות שלנו אל תוך הרוחניות, זכור. דרך מערכת האינטלקט אתה כרגע זורע, חורש, קוצר, יוצר. בדיבור אחד נאמרו. זו המהות של שבת. לכן מתחיל רבי שלמה אלקבץ כך, כמו ראשי תיבות של שמו, שם. שמור וזכור בדיבור אחד נאמרו. אין זה בלי זה. שבת שהיא חצויה, היא נכה. היא לא שבת. ביחד. זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. וגם אישה חייבת כאיש גם בזכור, גם בשמור. אז זכור מקבל את הסימבול בקידוש. זוכרהו על היין. בין אם זה מן התורה, בין אם זה מתקנת חכמים, הדעות חלוקות. יהיה אשר יהיה. לכל הדעות, להזכיר בפה את הקידוש, צריכים מן התורה, מצוות עשה, גם האיש וגם האישה. שאם לא כן, למה אתה שובת? אתה חייב להביא את זה למודעות שלך ברמה פורמלית של דיבור, של אמירה. וזה לא משנה באיזה טקסט. זה לא משנה באילו מילים, שיהיה ברור. אתה יכול לחבר לך לבד מילים. המילים זה כבר תקנת חכמים. אבל מן התורה, חייב האדם לומר. יש כאלה שאומרים, שאפילו האדם אומר שבת שלום, פה הוא יצא ידי חובת שכירה מהתורה. אבל תזכיר. כי לשבת ייעוד רוחני.
וכשיצאו אותם חכמים לקראת השבת, הדבר הראשון היה שוב להפנים שמור וזכור בדיבור אחד נהנו. אין קדושה והתעלות שזה זכור בלי שמור. לפעמים אני יכול לשמוע אנשים בתום לב, בתום לב. אני לא מדבר על קנטרנים או ליצים, אני מדבר בתום לב. כשאנשים חושבים שהם מגיעים לאיזו התעלות בשבת, אם הם רואים הרצאה של דברי תורה בטלוויזיה וכדומה, או שהם עוסקים באיזו עבודה אינטלקטואלית או טיולים בטבע וכדומה, בתום לב. וזה מביא להתעלות. איפה הטעות? הטעות היא הם לא יודעים איך השבת בנויה. בדיבור אחד נאמר. בדיבור אחד נאמר. משל למה הדבר דומה? אדם יחשוב שלמכונית צריכים לקשור סוסים, כי פעם הוא ראה עגלה עם סוסים. נו טוב, ברור, אם יקשרו למכונית סוסים, היא אולי תזוז, תלוי בקובץ שלה, אבל לא לכך היא נועדה. המכונית נועדה שאתה תשב בפנים, והיא יש לה כך וכך כוחות סוס במנוע כבר. השבת כל היצירת טיעות שלה על זה שאתה נבדל בשמור. לכן בנה רבי שלמה את הלקבץ, את השיר ישר מתחילה באופן כזה. זכור ושמור. בדיבור אחד. דיבור אחד פירושו אין אופן של חצי. לפעמים אומרים, טוב, תדע, אז אני לא 100%, אז אני 50%, 60%, 30%. דיבור אחד אומר אין חצי. גם להפך לא. אם האדם יעסוק רק בשמור, הוא לא עושה שום מלאכה, אבל אין לו עוסק משהו חיובי רוחני, הוא סתם בדיכאון. הוא סתם בדיכאון. זה לא, זה לא, זה אסור, אז מה אתה עושה? זה לא יום אבל לאומי שבת. ואם אין לך משהו חיובי, אתה מסכן. לכן השמור צריך את הזכור. והנה, בכל השבוע אין לנו שום מצווה לשתות יין. כל השבוע אין שום מצווה. באו חכמים, אמרו, קדישהו, איך? כוס יין, זוכרו על היין, קידוש. למה? יין ישמח לבב אנוש. יין יש בו מן המלכות, הגפן היא מלך העצים. בכל מקום בעולם. היין יש בו טקסיות. סעודה חשובה, בכל מקום מלווה ביין. באו חכמים וציוו וחיוו את האדם להכניס את האלמנט הזה לתוך הסעודה. אבל איפה? לא סתם בין מנה למנה, אלא בפתיחה שהמלך מגיע, שהשבת מגיע, אין בבוקר, אין בערב. אתה מרגיש. בני המשפחה מרגישים, זה לא עוד יום שגרתי, זאת לא עוד סעודה. כי כמו שהדביע בעל ספר החינוך, אחר הפעולות נמשכות הלבבות. לכן אותם מקובלים היו יוצאים מחוץ לעיר, תארו לכם. אותם מקובלים, אותם צדיקים, לא עשו את זה דווקא בתוך הדלת אמות, אלא לצאת ולקבל בפני השבת. שוב, הסמליות שבמעשים. השם אחד ושמו אחד. כך שילב רבי שלמה אלקבץ. מה כוונתו בזה? אני נותן רק כמה רמזים, כי להעריך את הכל מילה מילה, זה הרבה זמן. השם אחד ושמו אחד. מה פירוש? בנביא זכריה בפרק י' כתוב כך, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ואנחנו אומרים את זה בסוף פסוקי דזמרה. באו חז"ל ושאלו במסכת פסחים, וכי היום איננו חס ושלום אחד? זאת הייתה כל המהפכה של אברהם אבינו, שאיננו מלבדו. מה זה ביום ההוא יהיה השם אחד? אמר רב נחמן בר יצחק, לא כעולם הזה עולם הבא.
העולם הזה נכתב ביוד קי, ונקרא באלף דלת. כלומר, אומרים עדנות. אסור לבטא את השם הוויה בשום מקרה, בשום צורה. לעולם הבא כולו אחד נכתב ביוד קי ונקרא ביוד קי. מה פירוש הדבר? מסביר רד"ק, אחד מגדולי הפרשנים במקום כך. בעולם התיקון, כמו שמובהר בנביא, שכל הגויים כולם יכירו מלכות הבורא יתברך, תחדלנה מלחמות, כולם יכירו שהשם הוא מלך, יכירו כשם שהקדוש הוא היווה את הבריאה, יצר אותה ומהווה אותה בכל רגע. אחדות, עומק ההבנה והכרה, כמו שביטא זאת הרמב"ן בסוף פרשת בו, שכל הטבע הוא מציאות אחת של הבורא יתברך. זאת הכרה שחסרה היום לבני אדם. שבת, שהיא מעין עולם הבא, שהיא אותה התעלות של האדם, ההשתדלות והמעשים, חיי היומיום ומלחמת הקיום של האדם, משכיחים ממנו פעמים רבות שהכל ביתו יתברך. שבת שהאדם פורש מכל מאבקי החיים ומתעלה לעולם רוחני, אמר רבי שלמה אלקבץ, עכשיו זה הזמן שלך להכיר השם אחד ושמו אחד. תלמידיו של רבינו אריזל מציינים שהוא מאוד כיבד את הפזמון הזה ואמר שהוא בנוי על עומק סודות הקבלה. אנחנו עוסקים בפשט. לשם הוא לתפארת ולתהילה. כלומר, ההנהגה של שבת היא עולם אחר. היא עולם של התעלות של תפארת. היא עולם שבו אנחנו מחכים כולנו שיכירו כל הגויים כולם את הנהגת הבורא יתברך. ומתי זה הזמן? עם כניסת השבת. כניסת השבת שהיא היום השביעי, שהיא מסמלת כידוע את האלף השביעי, שמסמלת את עולם ההתעלות, עולם ההתייחדות של הבורא יתברך, זה הזמן. לקראת שבת לכו ונלכה. זאת אותה יציאה שציינו מחוץ לעיר שהפזמון מייצג אותה. לכו. זה אותו רבי חנינה שציינו יוצא מחוץ לעיר. ואומר לתלמידיו, בואו ונצא לקראת שבת המלכה. לכו ונלכה. איפה מופיע הביטוי הזה? בישעיהו פרק ב'. בית יעקב, לכו ונלכה באור השם. באור השם. לכו ונלכה באור השם. אותו אור שבוקיע מהיום השביעי, הוא מסמל לרבי שלמה אלקבץ את אותה אסוציאציה עם אותו פסוק של זירוז. למה? לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. כמו שכתוב בספר הזוהר וזובה בספר אור החיים הקדוש. מהו יום המדבר חימיני כל שיטין יומין. ששת הימים נקבלים את הכוח מהשבת. אנחנו חושבים שהשבת מתפרנסת מששת ימי המעשר. שרי מי שלא תרח בערב שבת מה יאכל בשבת. ומן העבודה שאנחנו עובדים ששת ימים, מוצאים גם כסף לקנות חלות ודגים ובשר. אבל הזוהר הקדוש אומר בדיוק להפך. השפע, הברכה לששת הימים הבאים, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, הוא בא מהשבת. בשפה של ימינו ריצ'ארג'ינג, הטענה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ששת ימים
ביום השביעי הוא נתן הטענה לששת ימי רבעים. זה כתוב במזמור הזה, בפיוט הזה, במזמון הזה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. אם נדע לייחס לה את החשיבות המתאימה, היא תהווה מעיין, שופע ברכה לקראת הימים הבאים. וכך כתוב גם בנגלה, במסכת שבת, קוף י"ח. כל המענג את השבת נותנים לו נחלה בלי מצרים. ובהמשך שם, כל המענג את השבת נותנים לו כל משאלות ליבו. ושם בגמרא כתוב עשירים, ומה זוכים בעושר? מכבדים את השבת. מכבדים, מענגים, כלומר, מעבר ליומיום, מעבר לאכילה הרגילה. לכן, אדם לובש בשבת בגדים אחרים, כלי אוכל אחרים, מאכלים אחרים, בדיוק כמו שנמצא מלך. כבדהו בכניסתו, כבדהו ביציאתו. קידוש בכניסתו, הבדלה ביציאתו. ומנהג נכבד, זה לא חובה, אבל זה מנהג חשוב, מלווה מלכה, מה שנקרא סוד ערבי, שזה חלק מאותו עניין של ללוות את המלך, ללוות את המלכה, לשבות את השבת. כמו שנפרדים בלב כבד מאיזה אורח, מאוד מאוד חשוב. סוף מעשה במחשבה תחילה. השבת הייתה האחרונה, יום השביעי, אבל ידוע לכולנו, כל דבר שהוא אחרון במעשה הוא ראשון במחשבה. כלומר, בונים בניין, לבניין הזה נכנסו עשרות או מאות, תלוי בגודל, לפעמים אלפי אנשים. מי המודד שבא למדוד את המגרש בהתחלה? עד המהנדס והקבלן והאדריכל והפועלים והשיפוצניקים והטייחים למיניהם, והחשמלאים והאינסטלטורים. ומי מגיע אחרון אחרון עם המפתח ביד? מי שהזמין את הסחורה, מי שהזמין את הדירה, שאף אחד לא ראה אותו לפני כן בכלל כאן, הבעל הבית. כלל גדול, כל מי שהוא אחרון במעשה הוא ראשון במחשבה. סוף מעשה מחשבה תחילה. כל כוונת הבורא יתברך בבריאה הייתה שבת. ולכן אנחנו מתפעלים ומקווים, הרחמנו ינחינו יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. לכן נברא האדם הראשון ממש ממש בסוף ששת הימים, וכידוע לכולם, ורב זה הרמח"ל, שאם היה מחזיק ממד את נסיעת השבת, כבר הייתה באה גאולה אותו יום ארוך. ואנחנו צריכים לעשות את זה יום בעיניך אלף שנים בששת אלפי שנה. אבל יהיה אשר יהיה. אותה שבת אומר על קבץ, סוף מעשה היא הייתה בראשית המחשבה. רב לך שבת בעמק הבכה. שאלתי הרבה פעמים אנשים, מה זה עמק הבכה? איפה יש דבר כזה? מי שזוכר מלחמת יום כיפור, קראו לזה מקום עמק הבכה, מקום קשה. מה זה עמק הבכה? המקור זה בספר תהילים בפרק פי ד' עוברי בעמק הבכה מעיין ישיתו. פירש רש"י, אותם העוברים על דתך והינם בעומקה של גיהינום בבכי ויללה מעיין ישיתו בדמעות עיניהם. כמו מה זה עמק הבכה? עומק הבכי. בכה זה בכי. עמק הבכה פירושו בכי עמוק עמוק וקשה. זה לשון ספרותית של בכי. מחמת רוב צרות וגלות. רב לחשבת בעמק הבכה. את הקלה, את השבת, את הקלה, כנסת ישראל,
שניכם ביחד נמצאים בצרות מאות ואלפי שנים. לא מספיק? בואי תצאי. והוא יחמול עלייך חמלה. עד הקדוש ברוך הוא יחמול עלייך. והשאלה היא כמובן, מה קודם למה? כמו שאמרו חז"ל, פסוק אחד אומר, שובו אליי ואשובה אליכם. פסוק אחד אומר, שובה אלינו ואמור רחמך, מי קודם למי וחוזר למי. אם תתנערו, תצאו מעומק הצער והיסורים, מעומק הצרות ובחיות, הקדוש ברוך הוא יעזור לכם. לכן אמרו, אם משמרים ישראל שתי שבתות מיד נגלים, אם מגיעים לאיזושהי התעלות רוחנית, כשהשבת היא הסמל שלה, הוא יחמול עליי חמלה. התעוררי, התעוררי. מאיפה לקח המשורר את המילים האלה? בישעיהו נון א' כתוב, התעוררי, התעוררי, קום מירושלים אשר שתית מיד השם את כוס חמתו, את קובעת, מה זה קובעת? זה השמרים שלמטה, בתחתית של הכוס. קובעת, כוס התרעלה, שתית מצית, כלומר, שתית כבר מדי הרבה. התעוררי פירושו הנביא צועק, בואי, תצאי מהחלום, מהשכרות, מהתרעלה. רבית כבר מרורים ורעלים. התעוררי. במילים האלה הוא מרמז לאותו פסוק בנביא ישעיהו. וזאת למה? קיבה עורך. קום יורי. יש עד רצון. יש אפשרות. ובפסוק האחרון, וכאן מנהג ישראל להסתובב לכיוון מערב. בואי בשלום עטרת בעלה, בואי קלה, בואי קלה. נוהגים בכל מקום להסתובב. ונשאלת השאלה למה. למה נוהגים להסתובב? יש בזה כמה דעות, כמה פירושים. לפי מנהג האריזל, אומרים את כל הקבלת שבת עם הפנים למערב. אז גם אלה שלא עושים את זה, עושים את זה לפחות בקטע האחרון. אבל למה זה למערב? יש כאלה שאומרים, מכירים אתם ביטוי חז"ל, שכינה במערב. יש כאלה שאומרים בגלל שהשם משוקעת במערב, ושקיעת החמה מסמלת את כניסת השבת. אז כאילו שמשם השבת זורמת. כשאנחנו רואים שכינה במערב פירושו, כשנכנסו לבית המקדש, כתוב במשנה, היו נכנסים מהשער המזרחי עם הפנים לבית המקדש שהיה בצד מערב של הר הבית ומשתחווים. כי שכינה במערב פירושו בית המקדש וקודש הקודשים, כמובן ביחס לאלה שנכנסים לשם. עוד דבר מעניין, כמעט כולם נוהגים לשיר את זה. אנחנו אומרים פיוטים רבים, מזמורים רבים, ושבתות, בערב נוראים, בלי שיר. אם לא נשאר, נו. כאן זה התקבל שוב כמעט בכל מקהלות ישראל בצורה של שיר. אבל כמו שציינתי, אל תחשבו שבכל המקומות זה התקבל. זה לא התקבל בכל המקומות וזה לא התקבל כל כך מהר. בהחלט לא. זה לקח תקופה די ארוכה. עד שהדבר נכנס, יש מקומות שעד היום זה לא התקבל.
יש מקומות, בייחוד אצל אנשים שמשמרים את מנהגי אשכנז מלפני 500 ו-600 ו-700 שנה, והם היו נגד כל שינוי, והם כמובן גם את זה לא אומרים. הפעם הראשונה שאנחנו מוצאים את הלכה דודי זה בשנת שין מם דלת, כלומר בערך לפני 400 שנה, במחזור כמנהג הספרדים שנתפס בוונציה. אבל יש לנו עדות מזמן הרבה יותר מאוחר שבאיטליה, שאחד מגדולי המקובלים בדורות, הרמז, רבי משה זקוטה, הוא היה בקהילת מנטובה, קהילה מאוד חשובה באיטליה, והוא רצה לומר את הלכה דודי, אנשי בית הכנסת לא נתנו לו, לא הסכימו, כי יכניס שום דבר חדש. בהרבה מקומות עד היום נהוג משהו באמצע, כלומר, את כל הקבלת שבת, וכולל הלכה דודי, החזן לא אומר את זה במקום של החזן, אלא ליד התיבה, ורק לקראת ערבית הוא עובר למקום של החזן, כדי להראות שזה לא מסדר התפילה של הכנסת הגדולה. כל התפילות תקנו לנו אנשי כנסת הגדולה, כמו שכתוב ברמב״ם בספר אהבה בהלכות תפילה. עזרא הסופר ובית דינו, שהיו בתחילת הבית השני, שנקראו אנשי כנסת הגדולה, ובהם כמה נביאים, חיברו את כל התפילות ואת כל הברכות, אז לא היה. כדי לסמל שזו תוספת חדשה, ולא יבואו חז ושלום לחשוב שזה באותו זמן, אז יש מקומות שעד היום החזן אומר את זה ליד השולחן של קריאת התורה, ולא ליד העמוד של התפילה. יש כל מיני אנשים בכל מיני מקומות שניסו להוסיף ולגרוע מסידור התפילה, וכמובן זממם לא עלה בידם. והנה כאן פלא, כאן תוספת והתקבלה, וזאת למה? כי הדבר נעשה מתוך קדושה וטהרה, נעשה על ידי אנשים שברום עולם התורה והמחשבה והקבלה. הכל מאת הקדוש ברוך הוא. אני לא אכנס לקטע נוסף, למשל הקטע שאומרים בריך שמי לפני הוצאת ספר תורה. זה גם קטע חדש ותוספת חדשה, זה קטע מספר הזוהר הקדוש. וגם זה נושא למחקר, איך זה יתקבל ולא יתקבל בקלות, ולא בכל המקומות אומרים את זה, ועד היום ראיתי מקומות בודדים שלא אומרים בקדום. ויש כאלה אומרים רק בשבת ולא ביום חול. ויש דברים שרואים שככה היה רצון השם שזה ייכנס. אין מקרה כלל. והערב ייחדנו את הנושא לאחד ומיוחד. אין ברמה של האיש, של רבי שלמה אלקבץ, שהראינו לדעת שהאחד ומיוחד בבני דורו, שהיו כולם ענקים בכל מובן שהוא. ענקים בתורת הנגלה, ענקים בתורת הנסתר, גדולים בעבודת השם, גדולים בתיקון המידות, שיהיו לארץ ישראל מתוך צער, מתוך הקרבה, מתוך רצון לקדושה. אחד ומיוחד, אותו ניגון, אותו פזמון, שאין לו שום מקבילה, שיתקבל בכל תפוצות ישראל, בחיבה, באהבה ובשירה, ויש מקומות אפילו בריקוד. יש מקומות אפילו. הווה אומר, יש כאן הנהגה אלוקית, ואנחנו, לפני שבת, צריכים לדעת שזה זמן חשוב מאוד. זמן של יישוב הדעת, וכמובן שהשטן מנסה גם כאן להיכנס ולבלבל, להיכנס ולעצבן, להיכנס ולהכעיס, כמו שידוע לכם, את אותם שני מלאכים שמלווים את האדם.
אבל כשבן אדם מתבונן ולומד, בן אדם ביישוב הדעת מתכונן, יש לו אפשרות להיכנס אל השבת ברגל ימין, בדעת ובתבונה. ונזכה שיקוים בנו התנערים לאפר קומי, שאור השם עלינו יזרח ונראה בנו.